מצובה בת 76, זה הזמן לקחת את הדברים באיזי. אנחנו מאחלים עוד 76 שנה של כיף ואושר. אנחנו מאחלים למצובה, את טובה, אנחנו אוהבים אותך, בזכותך אנחנו פה חיים, אני מאוד מאחלת לך בריאות. למצובה, שתתקיימי ותחיי לעד, שכולם יאהבו אותך ושיהיה להם כיף בקיבוץ, שהכל יפרח ושלא יהיה עמוס מדי. גם. שלום. ביי. קיבוץ מצובה היקר, אני רוצה לאחל לכם לכבוד היום הולדת המון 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 שנים של פריחה, הצלחה, מי ייתן ונשאר מאוחדים. והפרטה כבר יש. ויש לי כמה חברים טובים שרוצים להגיד משהו. 3, 4 מזל טוב מצובה! אוהבים אתכם! זו משפחת שרון. משפחת שרון מתגוררת במצובה. משפחת שרון אוהבת את מצובה. תהיו חכמים, תאהבו את מצובה. לקיבוץ מצובה אנחנו רוצים לאחל לכם הרבה מזל טוב, אושר, אהבה, אחדות, אחווה, שמחה, שכנות טובה. עוד משהו? הרבה שנים של אושר וחפה.